טוב, אני מכינה עכשיו ארוחת ערב לגוזלים הקטנטנים שלי. מה, אני לא גוזל. אתה לא גוזל? לא, אני ריף. נכון, אתה ריף, אבל אתה תמיד תישאר גוזל שלי. מכינה להם עכשיו ארוחת ערב. יום ראשון, אצלי לא לומדים, כי הם בבית ספר אמריקאי. אז הם לומדים רוסית. לרי ורי היה חוג סייף, ולאלי ונאיה התאמנות אמנותית. ועכשיו אלי ונאיה בחוג אנגלית, שיעור פרטי, ורי ורי כאן איתי, ואנחנו מכינים עכשיו ארוחת ערב. הם בחרו לאכול בצד עין עם ירקות קצת, גבינה. טוב, אפילו רי ורי הספיקו להסתפר היום, שזה ממש מעודד אותי. יש לי מחר יום מטורף, והילדים בחופש עד יום רביעי. רגע, ערב שבועות זה ביום שלישי, רביעי, אז יום חמישי הם חוזרים למסגרות. טוב. לי, כמובן שאני נשנש את כל מה שהם לא יאכלו, אבל לי, אני הכנתי בכל מקרה סלט כרובית עם גבינה ותפוז ורימון ובצל ופטרוזיליה וכזה, ובצד עין. זה ארוחת ערב. טוב, בוא נראה אם בצד עין מוכנה. עד שאני אסיים את הכל, אז בינתיים הבנות בצד עין אחת מוכנה. נראה. טוב, זה ברור שאף אחד לא ירצה לאכול את הבצת עין שהיא נפתחה לי, אז אני אוכל אותה. טוב, מה שעשיתי עכשיו, מנעתי פה ריב שאין לדעת לאן הוא היה מתפתח. יש אפשרות בבקשה להלמיך את האייפדים? רי ורי, תלמיכו בבקשה את האייפדים. תודה. כן, להלמיך את האייפדים. תכף האוכל מוכן ואתם מניחים אותם בצד. לא, זה בכלל לא עניין של ויכוח. באמצע ארוחה אני לא רוצה אייפד. אמא, זה עם גבינה? לא, זה לחם. רגע. תיאבון. בתיאבון חתיך. תיאבון. אפשר חיוך? הסתפרת, אה? טוב, אז כשאלי ונאיה יסיימו, אני אכין להם את וואו, איזה סלט אליפות.
האמת שהביצה מאולתרת בסלט מושלמת. טוב, בינתיים הגיעו לי כאן קניות שהזמנתי, ואני אתקתק אותם עד שהבא. אמא, אני אוהב אותך. חיים שלי, גם אני אוהבת אותך. טעים? לבריאות. אני אוהב אותך. טעים לך? כן. סיימת לאכול? מה? אמא, תנתקי. אני לא אוהבת ביצה עין. את לא אוהבת ביצת עין? כן. איזה פיג'מה את רוצה? זה קצר או ארוך? זה ארוך. זה קצר או ארוך? קצר. ארוך. אלי, תעשה לי מבחן? כן, שאני אראה מה זה. אני חושבת שכדאי לך לקחת את הקצרה. זאת עם הכוכבים. למי אני לקחת? יהיה לך קר, אז קחי את הארוכה. קחי את ליסה. זאת הפיג'מה שנבחרה. תחתונים. לאט לאט. למה עם הרגל האהובה שלי? כי קשה. פיג'מות מוכנות לריף. את המקלחת הצוות. מי התקלחה? אני! מי זאת אני? אמא! אמא, לא. אני גולה לך. אני לגור. רוצה שאני אעשה לך שיער? יאללה, בואי. אלי! תעשה גלגלון, נו. אני אביא לך ממתק, נו. רגע, אלי. עכשיו. גו! הופה! אמא, זה אפשר לעשות פריימנט. אמא, You played to get it. Look. Wait, I gotta bring another. אמא, את יכולה להביא מטבע אחרי זה? What? I gotta bring something. What's so big? Present? Yeah. Okay. Maybe we have a big marshmallow. Whoa! I can fall with a big marshmallow. Fruity, look! It's you. Yeah, it's me. And also this. I will bring. Okay. Present. נאיה, מה את עושה? טוב, המסכה הזאתי מושלמת. והבושם לשיער. אבל היא קצבה. עשיתי לה קצרה. לא, זה אמא, זה לא. מה זה? לא, אמא, זה לא. אז מה זה? זה קוקו. זה לא קוקו, זה צמא איתך שלי.